דישון בעלת הכרם, שנהרס במושב דישון. שלום לך בר. אהלן, נעים מאוד. בואי ספרי לנו מה עובר עליכם כבעלים של כרם בחודשים האחרונים, אם זה ירי של רקטות, שריפות. ספרי לי קצת מה עובר עליכם. אנחנו בתקופה שהיא לא פשוטה. ממשיכים את מה שהיה מלפני. עדיין המצוקה של הכוח אדם אצלנו מאוד מאוד גדולה. מתווסף לזה שרוב השטחים אצלנו באזור, נדבר גם על עצמי, נמצאים בסגירה של צו אלוף, ככה שאין לנו גישה חופשית שאנחנו יכולים לטפל בכרמים. אנחנו כל הזמן תחת איום. הירוטים שמתבצעים פה גורמים לשריפות. כוחות כיבוי אש לא יכולים להגיע לכל המקומות. בתוצאה מזה נשרפו לנו המון המון שטחים. בעלי חיים שנפגעו, בקר, פרות, מעבר לחיות הבר שאתה רואה אותם פה שרופות בכל מיני מקומות. מצב לא פשוט. ואנחנו רואים באמת את הכרם מאחורייך, מה, שרוף כמעט לגמרי. כן, יש לנו נזק גדול. הרבה מהכפנים פה נשרפו. השנה הזאת אני לא יודעת אם בכלל נגיע לבציר. מה יישאר? אם בכלל נוכל לבצור מבחינה ביטחונית, לצערי הגדול, שמיים של מס רכוש לרוב השטחים שלנו בכלל לא נכנסים, הם לא יכולים להגיע. ככה שאנחנו מתמודדים עם כל הנזקים כבר מהשביעי לאוקטובר, על עצמנו, הכל על הגב שלנו. וואו, ועברה לכם מחשבה בראש אם להישאר שם באזור, לא להישאר באזור? בהתחלה כבר אמרנו את זה שאנחנו לא יוצאים מפה. אנחנו לא הולכים מפה, זה הבית שלנו, זה המדינה שלנו. אם אנחנו ילך, מי יישאר? לאן קו הגבול יעבור? כן, וכמו שאת אומרת, בעצם גם אין לכם למי לפנות כרגע. אתם יכול להיות תצטרכו להמתין שבועות רבים, חודשים רבים, עד שבכלל יהיה מישהו מהממשלה, מהמדינה, שיוכל לסייע לכם. זה מה שקורה גם היום. לאן שהם יכולים להגיע, לקח להם חצי שנה להגיע. עד היום לא באמת קיבלנו לא תמיכה, לא פיצויים, לא עזרה מאף אחד, משום גורם. אנחנו מתמודדים עם הכל פה לבד. אין לנו גם צפי או אופק שמשהו הולך להשתנות. כן, בר מנחם, מושב דישון, אני רוצה להודות לך על הרעיון הזה. תודה רבה.